בן איש חי, פרשת בו, סעיף ו' שנה שנייה, סעיף ז'. הסוכר יוצא מן הקנים ומבושל, וכיוון דקיימלן אין בישול אחר בישול, מותר להניח הסוכר בתוך הכלי ולערות עליו משכחם שהיה צולדת בו. מי הוא? היה אדם כתאב שהניח משקה חם תקילה לתוך הכלי ואחר כך הניח הסוכר בתוכו. וטוב להיזהר בזה, אין בסדר ולא תורח בכך. זה לגבי הסוכר. הסוכר יוצא מן הקנים, ונקרא גם את סעיף יהודי. קרא איתו מה. המלך מותר להניחו בכלי ראשון אחר שהעבירו מעל האש. אפילו עדיין נוכל שייץ ולדבור משום לצריך המלכה בשבילה כי בישראל לתורה. וזהו דעת מרן זל בשולחן ארוחה. הרמה... הרמה זל בהגעת השולחן מחמיר במלך אפילו בכלי שני שייץ ולדבור וטוב להיזהר בזה. עיקר הפוסקים חשו לזה, וכל מקום עם עבר ונתן מלך אפילו בכלי ראשון ועודו על האש, דעבד איסורה לכול עם, המאכל מותר. והמלך בטל לגמרי מהמאכל, לגבי המאכל. טוב, זה לגבי מלח. אנחנו התחלנו לדבר על סוכר. וסעיף ח' זה לגבי הקפה. זה צריכים לקרוא קודם את ח'. תקרא אסי. יש עושים להשקיע קרוע מעבר שבת ומניחים על האור כדי להשתתו בבוקר ביום שבת. אך הם מניחים בתוך הכלי שמניחים אותו על האור בית של קרוע וכפי מה שצריך. כדי שלא יהיה בזה טעם ילדות, הם מניחים בין עם מעט ובבוקר בעת ששותים משקיע זה מוסיפים עליו בין זה. ויש להם ממש ישמו. אך גם בזה טוב שישימו בשבת את הבן אחר שיריקו המשקה נסיע בתוך הכוס כדי לצאת לפני חובת שאר דעות. ועוד מפני כי הקרוע היא כלויה ויש לחוש... היא כלויה ויש לחוש ולומר יש בישול אחר כלויה ואין בספר גינת ורבים בכלל ג' סימן ג' עד סימנית מה שכתב בהן חתם סופר וחיים סימן עין דעת את בין שם. גינת ורדים זה אמרתי לכם כבר, גינת ורדים זה היה כותב תשובה ומביא בספר שלו עוד הרבה חכמים, הרבה מהחכמים, חכמי דורו, שהיה מתכתב איתם על אותה ההלכה והיו, כתב את זה בספר שלו, זה גינת ורדים. למה קרא לזה גינת ורדים? זה גינה של ורדים, וזה הרבה חכמים, זה לא רק הוא, זה עוד הרבה חכמים שהיו. שבוע שעבר דיברנו על מה שמרן כתב בסימן שיר חץ עריף ה' יש מי שאומר זה דבר שנאפה או נצלה אם בישלו אחר כך במשקה יש בו משום בישול ואסור ליתן פת אפילו בכלי שני שהיה צולדת בו ויש מתירים. אז כשמרן כתב יש מתירים על מה התכוון מרן? אז בפשטות מרן מתכוון שיש מתירים שמותר להם, לפי היש מתירים הזה, מותר להניח אפילו בכלי ראשון כל דבר שנאפה או כל דבר שנצלה. כי אין בישול אחר רפייה ואין בישול אחר צליח. זאת אומרת, הדבר שהוא היה אפוי, דבר שהיה צלוי או קלוי, כל הדברים האלו, גם אם אתה אחר כך מניח אותם בכלי ראשון, גם אם תניח אותם בכלי ראשון על הפלטה, אבל זה לא מבשל, אין בזה משום בישול. למה? כי אין בישול אחר רפייה. מה הכוונה אין בישול אחר רפייה? מבשל, כשהתורה אסרה לבשל בשבת, מה התורה אסרה? התורה אסרה לך שאתה תיקח אוכל שהוא לא מבושל, ואתה תתקן אותו, תביא אותו לכדי בישול. אבל אם זה דבר שהוא כבר היה קלוי, כבר היה אפוי, כבר צלוי, כבר התיקון שלו נעשה, הוא מוכן ומזומן לאכילה, אז מה אתה עשית לו? לכל היותר חיממת אותו. חימום התורה לא אסרה בו. ולכן אנחנו סוברים שאין בישול אחר בישול בדבר יבש. תיקח אורז ותחמם אותו בשבת, מותר. כמו שהגמרא אומרת, כל שבא בחמין, זה משנה במסכת שבת, כל שבא בחמין בשבת, שורין אותו בחמין בשבת. אם זה דבר היה כבר דבר שהוא מבושל מערב בשבת, אז הגמרא אומרת כגון מה? כגון תרנגולתא דרבי אבא. מה זה תרנגולתא דרבי אבא? מה היה לולול של תרנגולים לרבי אבא? מה היה עושה? מה היה לתרנגולת שמעירה אותו בחצות לילה? שכבי לבינה לכם בינומי. הגמרא אומרת, רבי אבא היה אוכל איזה תרנגולת
שהיא כבר כנראה הייתה צלויה, היה אוהב את המאכל הזה, אז זה דבר שהוא כבר היה שרוי בערב שבת, היה מבושל כמו כל צורכו, אחר כך אתה רוצה לשרות אותו בערב שבת, הוא מותר. אין בישול אחר בישול, בדבר יבש אין בישול אחר בישול. אז... איך שיהיה דבר יבש? אה? איך לשרות זה דבר יבש? לשרות במים, לא? לא, כל דבר ש... כל שבא בחמין מערב שבת, כאילו היה צלוי כבר מערב שבת, היה אפוי מערב שבת, אז שורין אותו, עכשיו אתה רוצה לשרות אותו בחמין בשבת, מותר. למה בלח יש כן? בלח, גם בלח יש מחלוקת ראשונים, האם יש בישול אחר בישול, אבל בלח, בגלל ש... כשהמים מצטננים, המרק כשהוא מצטנן, אז כבר לא ניכר, לא נודע בכלל שהפעם המרק הזה אי פעם רתח. בתבשיל, תפוח אדמה. תיקח תפוח אדמה כמו שהוא, לפני שהוא אפוי ואחרי שהוא אפוי. מה, כשהוא אפוי, אבל צונן. מה, לא נודע כיוון, לא נודע שהוא פעם היה, שהוא התבשל? ולא, אתה רואה שהוא מבושל. תטעם חתיכה, תראה שהוא מבושל. אורז. אתה רואה שהוא מבושל. רואי, תטעם גרגיר, תראה שהוא מבושל. אבל מרק, כשהוא צונן לגמרי. פעם זה היה מבושל. יש הבדל אם פעם זה היה מבושל או לא? אין הבדל אם זה היה מבושל או לא. זה לא מצמק ורע לו? מה? לא, מרק, מרק, כשאתה משל אותו עוד פעם, זה מצמק ורע לו. למה מצמק ורע לו? מה זה מצמק ורע לו? אמרנו לגבי האדם או לגבי התפשיר? לגבי האדם. לגבי האדם. האדם היה מעדיף לשתות מרק שהתבשל פעם אחת ולא בשלו אותו גם הפעם. כן? כן. לא, אם אתה... נשאר לך מרק מיום שבר, אתה מתחיל אותו ביום ראשון. אבל הוא אומר נכון, יש לי... אתה אומר נכון מה שהוא אומר. עדיף לי, למשל, אני משל מרק, עכשיו הכנתי מרק, נביא לך אותו עכשיו לאכול, או נביא לך מרק שבישלתי אותו שלשום, ברור שאתה מעדיף באות אותה, אבל יש לך כרגע שם... לא, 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 הכוונה אותו יום, חצי שעה אחרי. אבל יש לך מציאות שהמרק הוא לא טרי, אין מה לעשות, יש לך אפשרות... חצי שעה אחרי, לא שעה יומיים. סתם הקצנה, סתם זה... חצי שעה אחרי אין הבדל. אבל הוא אומר לך נכון. לא, הכוונה שאתה מרתיח אותו עוד פעם, הטעם שלו יורד. אוקיי, אבל מה אתה מעדיף, לבוא שהוא קר או שהוא חם? חם בוודאי, אבל חם שהוא טרי או שחימום שני, מה אתה מעדיף? אין לך מציאות כזאת. למה? אתה עכשיו נמצא עכשיו. עכשיו אני יכול לאכול את המרק שאתמול? עכשיו אתה מכין מרק חם. אוקיי. ישר אתה שותה, אין בעיה. נכון. אם אתה עכשיו הכנת מרק, אפשר אותו להתקרר אחרי חצי שעה, שעה, חימום אותה עוד פעם ואתה שותה. מה יותר כיף לשתות? אבל אנחנו לא מדברים פה עכשיו, אנחנו לא באנו ללמוד הלכות כיף. אפשר ללמוד הלכות בישול, מבשל, יש בזה משום בישול, אין בזה משום בישול. אם זה לח, יש בזה משום בישול. מצטמק ורע לו. זה לא מצטמק ורע לו. זה לעניין טעם, אולי מצטמק ורע לו. אבל אדם רגיל, בן השורה, הוא שותה מרק, מה זה משנה, הוא לא מרגיש. אולי בן אדם שהוא ככה רגיל לשתות רק מרק בין יומו. בין שעתו, לא בין יומו, אפילו חצי שעה אחרי אתה אומר לו שותה. איך כתוב, עודד בכפיים לעינו. כן, עודד בכפיים לעינו. מה זה מצטמק ורע לו? מצטמק ורע לו, זאת אומרת שהתבשיל מצטמק ורע לבן אדם, כמו קפה. זה מרן החידה בברכי יוסף, אז הוא כתב שאדם שמחמן קפה בשבת, אז זה מצטמק ורע לו. למה? כי זה מקבל מרירות יותר. אם אתה תיקח קפה שהיה קל, קפה שהכנת אותו והתקרר. עכשיו אתה תרתיח אותו, שים אותו על הפלטה בשבת. זה מצטמק ורע לו, וזה באמת מצטמק ורע לו. אז החידה כתב, החידה כתב שמותר, והרב בימי העומר וגם בחוזר עובדיה מעתיק אותו. מצטמק ורע לו. רק יש כאלה אנשים, מה להבדיל? גם תה אותו. אולי גם תה אם היה מוכן, זה מקבל טעם לוואי. יפה. זה מקבל טעם לוואי. פחות טוב, אז לא עלה בנאדם. גם רע לבן אדם, אנחנו למדנו בראש נ"ג שמצטמק ורע לו, הכוונה היא רע לבן אדם. עוזר לבן אדם. רע לבן אדם. שמה זה לגבי אם יש חשש שמה יבוא לחטות או לא, אז זה רע, הולך לפי רע לבן אדם. טוב, נחזור לעניין שלנו. ועכשיו בכל אופן... אז מה הכלל שאמר להחליט את זה, כאילו, אם זה לך, אבל מסתמק ורע לו, אז אין בעיה לזה, אז אין גדול. ככה אמר להחליט את הכתוב. נביא על הכלל הזה. נגיע על הכלל הזה, בא לך עם בית, נגיע בזה. בלי נדר.
אבל עכשיו אנחנו לגבי דבר יבש. דבר יבש אבל מבושל. עכשיו, הסוכר הזה, סוכר, זה היה מבושל. זה כבר מבושל מערב שבת, רק שהוא עובר תהליך של ייבוש. אחרי שאתה שופך עליו מים, אז הוא נמס. השאלה היא איך לדון אותו. כדין בישול בלח, או כדין בישול ביבש. אם אני אדון את זה כדין דבר יבש, אז אין בישול אחר בישול. בדבר יבש אין בישול אחר בישול. לכן אם אני לוקח, יש לי אורז מבושל, גם אם אני אשים את האורז בתוך הסיר של המרק והסיר של המרק רותח, אין בזה משום בישול. מותר לעשות את זה לכתחילה. או אם אתה רוצה להוציא מצקת רותחת שהייתה הרבה זמן בתוך הסיר, אתה רוצה לערות מהמצקת על האורז שבסיר, מותר, האורז מבושל והוא יבש, אין בישול בדבר יבש, אין בישול אחר בישול בדבר יבש. אם זה כבר היה מבושל, אז אין בישול אחר בישול, זהו, בשבילי זה הסתיים הסיפור. אבל כל זה אנחנו מדברים על אורז, היה יבש ונשאר יבש, וישאר יבש. אבל סוכר לא, הוא לא אותו דבר, כי ברגע שהוא יבוא במגע עם מים רותחים, אז הוא ימאס. השאלה אם אני אדון את זה כבישול אחר בישול ביבש, או זה נקרא דבר רח. ואם זה לח, אז יש בישול אחר בישול. והנפקה מינה, מה שיהיה לנו שאלה, כשאדם רוצה להכין כוס תה בשבת, הוא שופך לעצמו, שם לעצמו כפית סוכר, או הוא אוהב יותר, שם כף סוכר. אחר כך הוא רוצה לשים את זה רוצה לערות מים רותחים מהמחם ישר על הסוכר. מותר או שאסור? לא, אם נאמר... צריך לשים קודם את המים הרגע. לא, אבל מותר. אם נאמר... להחמרה. אתה כבר הלכת שלב בית. להחמרה, אם יש לך... שלב ראשון. קראנו את זה, זה לא בעיה. הוא לא קרה. באו את זה תורה שבעל פה. אין לזה חינקת הסעודה. אם נדון את זה כדבר יבש, אין בישול. אם נדון כדבר לח, אז יש בישול. אז באמת, כתב המרדכי בפרק יירא, והרב רבנו דן אומר, אחד מהראשונים, רבנו דן, זה המרדכי, מרדכי זה התלמיד של מהר"ן מרוטנבורג, רבנו מרדכי בר הלל, הוא תלמיד של מהר"ן מרוטנבורג, דיברנו עליו, על מהר"ן מרוטנבורג, תלמיד המרדכי, לא, מהר"ן מרוטנבורג הוא רבו של הראש, שנפטר בכלא? כן, זה שנפטר בבית הכלא, והיה עוד 7 שנים אחר כך בבית סוהר, הגופה שלו. עד שבא איזה עשיר אחד ופדע את הגופה שלו וביקש להיקבר לידו. מה, איך 7 שנים גופה? לא קבורה. שמו אותו שם בבית הסוהר, באיזה צורה, לא יודע, אולי קברו אותו שם בבית סוהר. איך, הוא לא שחררו אותו. מה ישר ממנה כל ה7 שנים שם? בסדר, בסדר.
חולאות מידיים. והרב רבנו דן אומר, דמלח שלנו, דמתקנים אותו על ידי בישול, אין לחוש. כדתניה, כל שבא בחמין לפני השבת, אז שורים אותו בחמין בשבת. מכל מקום, המחמיר תבוא עליו ברכה. אז הוא כתוב שהמחמיר תבוא עליו ברכה, שלא לתת מלח, אם המים הם מים חמים שהיא צולטת בהם, אז אסור לתת אותו, הוא מחמיר אפילו בכלי שני. אז הוא מביא פה בשם הגאון רבי עקיבא איגר, וכך כותב רבנו זלמן, שכיוון שהמלח אחר כך הוא בא במגע עם מים, וזה נמס, אז כשזה נמס, אז זה כבר נהיה כמו לח, וממילא יש בזה בישול, משום בישול, יש בישול אחר בישול בלח. אז יש בעיה לתת מלח על תפחה על המחמת אש, של החמין ושבל? לא, אין בעיה. למה? עוד לא דיברנו על מלח. אבל מי שאין לו בשלון. לא דיברנו על הכי למעשה על מלח, אני אומר קודם כל את המחמירים, אוסרים. אוקיי. סתם של הכלי שני אמרנו לא מבשל, נכון? ככה אמרנו הלכה, הרב עובדיה פוסק בחזון עובדיה, כלי שני אינו מבשל, גם אם זה גוש וגם אם זה לא גוש, אין הבדל. בין אם זה כלי הבישול, בין אם זה דברים שהם לא כלי הבישול, בכל מקרה מיטון. סתם מלח, סתם מלח. אבל דרך עצמו השלוחה של בישול. לא, כאילו שעד הכלי שני אחר. זה יכול להיות גם לא כפי שני. כי המלח עצמו לא מבושל כבר, המלח עובר כבר הליך בישול. אבל הוא בעצמו תכון של בישול. המלח עצמו תכון של בישול. מה הוא? גם מסוג של בישול. זה כבר מבושל, התפוח אדמה מבושל, ואין בישול אחר בישול. רק אדמה, המלח עצמו. שם אותו על פרי, על ירק, הוא מבשל אותו, מבשל את הירק. כובש. כובש. כובש, כובש. יופי, אתה אומר טוב, על דבר שלא מבושל. עוד פעם, אני שם מלח, על פרי או על ירק שלא מבושל, זה, תגיד, זה כובש את הפרי, זה כובש את הירק. דיברנו על זה שנה שעברה באחד מגלות שבת. אחד אחד מותר, אבל לעשות ככה, אפילו אם זה לא נראה מיד, אבל הגמרא, תרומת הדשא אומר, זה שנראה ככובש כובשים. אז לא, זה בהמשך, לעזרת השם, עוד כמה שבועש, בסעיף י' ג', אנחנו נדון, מה עושים, איך עושים סלט. בסדר, אנחנו מתקדמים, אנחנו בהלכה חטא. היום עושים רגיל, מה? חותכים ושמים חצי שעה לפני. לא אחד אחד ולא... בסלט חתיכות קטנות? גם קטנות. לא בסלט ירקות. עוד מה? כשאתה חותך סלט ערבי כאילו גדולים. כן. אז יש צורה של כבישה ככה. אוקיי. אבל אם זה חתיכות קטנות, כי אין דרך לכבוש ככה. לא, זה חידוש. כל האיסור זה רק בגלל שנראה ככובש כבשים. הרי אם אתה מולח ואוכל מיד, אז כובש אין כאן. מה האיסור? שנראה ככובש כבשים. אז אם זה דברים שרגילים לכבוש, רגילות לכבוש כאלה כבשים, טוב, אבל אם זה ירד כזה שאין רגילות לכבוש אותו, או שאתה תחתוך אותו בצורה כזאת שאין רגילות לכבוש אותו, אז בזה אין... מה זה אין רגילות? בביתו של אדם או כללי? אופן כללי. יש מישהו שחותך חתיכות קטנות קטנות ועושה מזה כבושים מלפפון? כן. מה? מה פתאום? גם לא... אתם שלמים. שלם. שלמים, אתה אחר כך מקבל אותם חצויים. נכון. שלמים. אז אין כאן את הנראה ככובש כבשים. זה הסברה לעתיד. בכל מקרה, להלכה למעשה, הרב כותב כאן בחזון עובדיה. וכן פשוט המנהג לעניין סוכר, לערוד עליו מים חמים מכלי ראשון, מכיוון שהוא מבושל כבר, ואין בישול אחר בישול. סוכר, כיוון שהוא מבושל. לא נדון אותו קרח? לא. למה? ככה, כי הוא כמות שהוא בעין הוא יבש. מה שאחר כך הוא נמס, זה כבר עניין אחר, אבל כמות שהוא יבש. לכן מותר לערוד. מים חמים מותר לערות ישר על הסוכר, או לערות מים חמים ישר על הקפה, כיוון שזה... מבושל. הקפה הוא קלוי, הסוכר מבושל, ואין בישול אחר רפייה, אין בישול אחר בישול בדבר יבש, אין בישול אחר כלייה, זה הרפה. מה? זה גם אשכנזים? האשכנזים מחמירים, כי הרי מה כתב להחמיר? אבל לא יכול להשתפק ככה, כמו שאנחנו? מה? לא, פתאום, הרמ"א כתב, ויש מתירים הגעה בכלי שני, ונהגו להיזהר לכתחילה שלא ניתן פת אפילו בכלי שני כל זמן שהיה צולדת בו. איך אשכנזים מכינים קפה? אני לא יודע.
שותים נס, כוסית חלב. מה נס? נס, אין כוח. ונס, ההבקה של הקפה נמס היא מבושלת. זה יותר קל. אבל גם לגבי ההבקה של הקפה נמס... גם בנס אתה יכול להיות גם בגלל 90 מעלות, לא חייב. איך? בנס קפה אתה יכול להיות לא חייב בהבטחה. הקפה שחור אתה חייב, אבל חייב שמותח. כמו שאני לוקח מהמחר, מה אתה קורא? כן, לא. אבל לא מתחיל, מומשלום. אתה יכול להיות מושלום. תלוי. שאלה דבר, איך מה אמיר בבישול אחרי קנייה? מתי? שנית? שאלה, לא אלפק. אל תתאפק. לתאפק. מי הוא בקפה נמס, הנקרא נס קפה, שכבר התבשל הקפה מקודם לכן, לכל הדעות מותר להערות עליה מכלי ראשון, שאין בישול אחר בישול. ודמי למה שכתב המגן אברהם, שלכולי עלמא מלח המבושל מותר לתנו בכלי ראשון, שאין בישול אחר בישול. וכן כתב בספר תוספת שבת, בשם התפארת שמואל, ושכבר כתב כן המרדכי בשם רבנו דן, והוא ראה בדרכי משה, זה מה שקראנו מקודם. ובספר מאור השבת ישבה דין קפה נמס לסוכר, שאחר שמבשלים אותו, מייבשים אותו בתנור. ולאדם בסמור קבעתי שדעת רוב הפוסקים האחרונים, להתיר להערות על הסוכר מים חמים מכלי ראשון, אם כן הוא הדין לקפה נמס. ואף שבשמירת שבת כאילו אתה כתב להימנע מהעירוי מים חמים מכלי ראשון על סוכר או על קפה נמס, אפילו שהם כבר התבשלו, אין זה מין הדין, אלא חומרה בעלמה. טוב. רגע, פלפל שחור, אני שם איזה שאני שם עכשיו על אוכל. זה לא נמס. לא. לא נמס. פלפל שחור, לא נמס. אוקיי. אבל... זמין של קדם משול. אתה שם אותו על אוכל בכלי שני. בכלי שני. כן. טוב, הסירים אסור לך. לא. כלי ראשון אסור לשים מיין בבשים של החמין. רגע, במלח, מה זה במלח בבשר שלם או בשלם? הפלפל שחור מבושל? שחור מבושל. לא, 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 תלוי. או שהוא גרוס ותכף נמותו, חי. וגם זה קלי הבישול, עוד גרע אותו. הוא לא מבושל בקלי הבישול גם. נגיע לזה בסעיף ט'. אני הבעיה רק בגוש, אבל... אבל הרב פוסק שגם בגוש, כלי שני לעולם לא מבשל. מלח אפשר לעשות על ביצה או על ביצה. מה זה ביגוש? מה זה ביגוש? ביגוש, תפוח אדמה. ביצה. או כשאתה לוקח מצקת שלמה של מהחמין, תם אותה כמות שהוא, זה סמיך. אז יש האחרונים שהם פוסקים שזה כבר שזה גוש, אז גם אם זה בכלי שלישי, גם אם זה בכלי עשירי הוא יבשל. הוא עדיין שומר על עצמו, מכוח עצמו. אבל הרב עובדיה אומר, כלי שני לעולם אינו מבשל, בין אם זה גוש, בין אם זה יבל, שלח, אין הבדל. בכל המקרים... רגע, מה זה נידון כלי שני? עכשיו, החמין בסיר, אני לוקח מהסיר ושם במצלחת כלי שני? מצלחת, כלי שני, אולי כלי שלישי. תלוי במצקת, דיברנו על המצקת שבוע שעבר. מה הסיר ישן למזלג? על המזלג באותו סיר. מה? לקח סיר, מזלג מהחמין, מהסיר. הוא רוצה לשמוע לו בטפור. זה לא רק לכלי ראשון, זה כבר לא כלי שני. מה זה? באמצע. לא כלי ראשון, לא כלי שני. מה, הצלחת, מה היא נקראת? המזלג, לא מקרה. לא, המזלג, המזלג הוא עדיין לא, לא. הוא אומר, אני לוקח במזלג. מהחמין ישר. בכוח אדמה. אבל עכשיו באוויר, מה הוא נקרא? הוא כלי ראשון, לא? לא, יש לו כלי ראשון. לא על האש. לא על האש. לא על האש. לא על האש. אז רגע, כלי ראשון זה רק מה שעל האש? לא, לא דווקא על האש. בכלי שהתבשל, גם אם העברתי את התבשיל מהאש, הוא עדיין על השיש, אבל הוא עדיין בתוך הסיר שלו, זה כלי ראשון. הוצאתי את זה... עם מצקת. לא, לא על האש, לא על האש. לא משנה, מצקת ראינו שמה שעבר, גדלנו אותה כמו כלי ראשון. זה לא על האש? כן, מה זה משנה? לא על האש. אז המזלג יקרה כלי שני? יהיה משהו כלי שני. מה? ראשון? לא, הוא לא כלי ראשון, הוא לא כלי שני. זה מה? למה אסור לשים מים לחמין? מה? זה מה שאמרנו, למה אסור לשים מים לחמין? אפשר להוסיף. על המצקת. לא, כאילו סתם ככה. אה, סתם? נכון. זה לא כלי ראשון. אז מה נקרא? אפשר להוסיף מים לחמין. זה ירד מכלי ראשון. יש איתה, יש איתה. זה ירד מכלי ראשון.
ועובר לכלי ש... וזה חוזר מניח. אתה בעל שם החמין, תבוא לנסבור. מה דינו? ראשון, שני, שלישי, רביעי, שמוני? כן, זה מה שאין זה. מה נקרא למדלד הזה? אין לו שם? אין לו שם. ומותר לעשות. מה מותר? לעשות את זה. לקחת מזליג על המשפחות. לא להניח. אחד לא אומר, נסיף לך. איזה נקרא? סימלך זה בעיה. איזה כלי זה נקרא? מה הקשר? מה כלי? מה זה קשור? מותר? כן. שמעתם. אבל גם כלי ראשון יהיה מותר. גם לשים עליו מלח יהיה מותר. על מזלג. לא, על מזלג. כי הוא אומר שלדעת מרן, כלי ראשון, אחרי שיעבירו אותו מהאש, מותר להניח אפילו חום שהיה צולדת לו, מותר להניח בתוכו מלח. וגם כלי שחור לא. נתון שחרר לנו היום בסעיף ת' לגבי כל דיני התבלינים. לא מושל. זה לא בעיה שמוזגים מרק לכלי שני ועשרים שם את הכלי שחור הזה, זה גם בעיה. הכלי שני לא משל לא מלך. אבל זה כלי בישול. אז מה? מה זמן? זה לא בישול. כבוד הרב, כלי שני, כלי הבישול ממשל? מותר לעשות. מה זה כלי בישול? מה זה כלי בישול? בפשר. למה אתה קורא לו כלי בישול? כי כולי הבישול. למה? יש משהו שאסור לשים, אז מה? כי יש פה עוד בעיה. רגע, מי אמר שאסור? כלי שני כמו דבר. יש אומרים שאף על פי שאמרו חז"ל, כלי שני אינו מבשל, מכל מקום יש דברים רכים שמבשלים בכלי שני שהיה צולדת בו. ואין לנו בקיאים בין רכים לקשים, ולכן פת שנאפית נעשית רכה ומתבשלת אף בכלי שני. וגם בשאר הדברים יש להחמיר שלא ניתנם בכלי שני. ויש חולקים ואומרים שאין הבדל בזה בין קשים לרקים, שכולם אינם מתבשלים בכלי שני. והלכה כלשון אחרון. עוד פעם. שאין הבדל בזה בין קשים לרקים, שכולם אינם מתבשלים בכלי שני, והלכה כלשון אחרון. שמותר. ומי שמותר. ומי הוא האשכנזים? נוהגים להחמיר כדעה ראשונה. 61, מותק. זה לא 42. 61, אין סוף. חובב, חובב. חובב, בטח. אשכנזים מכירים בלעב. אולי רוצים משהו אחר. בלעב. ספרייט אולי. האשכנזים בתרשיל לח שלא יצטנן לגמרי, זה מתירים להחזיר אותו, כן, מתירים להחזיר אותו. אפילו יצטנן. לא, יצטנן לגמרי לא. הרמ"א כתב שמעיקר הדין אפילו יצטנן לגמרי מותר, אבל אומר אבל לא, אם יצטנן לגמרי לא, רק נהגו שכל זמן שעדיין הוא קצת קושר. בכל אופן יצא לנו שלהכין כוס תה בשבת. מה אז אתה יכול להניח את הסוק, יכול להערות מים חמים על הסוכר עצמו. על ועל השקית התה? על השקית התה לא. למה? זה דבר שהוא מתבשל בקלות, ולא רק הדבר שמתבשל, זה עדיין לא התבשל. לא בשל. ואז אנחנו מחמירים, כן. בשקית תה, הרב כתב. להניח. אבל לפי הלכה שקראת עכשיו, אז מה זה כלי בישול ומה זה לא? אין כאילו, אין דבר כזה כלי. לא, להניח, להניח את הדבר. לכן מה אני עושה? בקוס, לא אפילו. תראו, כיוון שיש כאלה שסוברים שהעירוי הוא מבשל, העירוי הוא מבשל. יש מחלוקת, האם העירוי יש לו כוח לבשל או אין לו כוח לבשל? כשאני מערה, לוקח כלי ראשון, מערה עכשיו, אני שופך מכלי ראשון לתוך הכלי שני. העירוי הזה, מה הוא נידון? הוא נידון כמו כלי ראשון? ליצוק, לא אמצע. אז זה מה שאני לא בא בסכת עבודה זרה בליצוק. העירוי הזה הוא נידון ככלי ראשון, יש לו עדיין את הכוח של הכלי ראשון שהוא יבשל? באמצע. או לא? באמצע. מחלוקת. באמצע. רשב"ם ורבנו תם, הם סוברים שהעירוי הוא כמו כלי שני. אין לו כוח לעירוי. כן, העירוי הוא כמו, זהו. החמימות של הכלי ראשון, הדפנות, זה החום. ירד? ירד, יצא מהכלי ראשון, שלום, זהו, כבר לא כמו כלי ראשון. זה, זה דעת הרשב"ם. אבל, אותו סופות פנימיים, שהעירוי, נידון, שהעירוי מבשל כדי קליפה,
אז כדי קליפה מהתבשיל שהוא הולך לבש, ממה שמונח פה, הוא יבשל אותו. נניח, יש פה תפוח אדמה, אז עומי של קליפה מתבשל על ידי העירוי. ולכן, אם אני אקח תבצית של תה, שקיק תה, אם אני אגיד שהעירוי הוא כמו כלי שני, אז מותר לך להערות מהמחם ישר לפה. מה אסור? להניח את השקית בתוך המחם, זה אסור. גם בתוך הכוס. אבל להניח בתוך הכוס, לפי זה, אם אני אגיד שהעירוי הוא כמו כלי שני, יהיה מותר. לא, להניח את המדיק, אחרי שמזקת. אבל, יפה מאוד. זה גם כלי ראשון חוזר. לא. אבל, לא. אם אני לוקח, אם אני מוזג... אני לא משל אומר. לא, אמרנו שבר שבר שהוא מוזג את זה לתוך כלי מהמחם, אז מה שאתה יוצק אותו, אז זה כאילו... זה כאילו כלי ראשון. זאת המחלוקת. ועוד פעם הוא נכנס עכשיו לכוס, והכוס עוד פעם הופך אותו לכלי ראשון. זאת המחלוקת. זה מה שאמרנו שבר שבר, שהכלי, נכון? שם אמרנו בשביל שלא להערות מים רותחים מהמחם, להערות אותם לתבשיל. בסדר, אמרנו שהוא שופך את זה לכלי. לא לכלי, הוא רוצה להערות את זה לתבשיל. לחמין. לחמין. בשביל מעלה אותו לכלי ראשון? כן. אז הכל שישה תמיד כלי שאני מוזג אותו. אבל אם אני, כן, יפה. אם אני מוזג לפה מים רותחים מהמחם, זה לעולם יישאר כלי שני. ואפשר לשים את הכלי הראשון. אז יפה, אז אם אני שם, אם אני מערה לפה מים מהמחם, אז זה נהיה כלי שני, אני עכשיו לוקח שקיק תה ושם פה. זהו, מה תגיד? כלי שני? כלי שני לא מבשל. גם אם השקיק תה הוא קלה הבישול, אבל זה לא מתבשל בכלי שני. ואז תשים את הסוכר, או שכבר הסוכר היה שם, אין זה... זה לכל העלמה מותר. לא, מה פתאום, לדעת הרמה אסור את זה. אם אתה שם את המים לפני. אם אני שם את המים לפני, ואחר כך את... אחר כך שם את השקיק, כולי עלמה אומרים. לדעת מרן הרב עובדיה מותר, לדעת האשכנזים אסור. מה שלמדנו עכשיו, מתן מערב. אבל פה שלמדנו. מה הוא בסוף? היא לי תמצית. תמצית מבושלת? מבושלת הבעיה. אבל שאני שם כאילו שם. לשים הכל, במזוג עליה או שאחר כך? למה שאתה שים עליה? שקיק. שקיק או תמצית מוכנה? זה לא בעיה. זה לא. זה דבר קר. זה קר או... זה קר. זה קר. נכון. אתה לא יכול לשים בעל זה לשים מהמחם. אני צריך לשים אחר כך. לשים קודם את המים החמים בכלי יבש, ועל זה תשים את ה... את התמצית טייס. למה? היא מבושלת אבל. היא מבושלת אבל, זה יצטנן. יש מישהו לאחר, מישהו לאחר. זה לח? אז מה זה? זה לח. אני מדבר על תמצית טי מוכנה. זה לח, זה כמו מרק. ממש תמצית. תמצית מוכנה, זה משהו לא עלים. כן, אבל רק אם היא קרה. רק אם היא קרה. לא יודע, בדרך כלל, אני שם במקרר. אני יודע, בדרך כלל. הנה, אני שאלתי, הוא גם הוא אמר קר. יש כאלה שמים מעל המחם, הרב. אם זה מעל המחם, זה בכלל. גם, אבל זה לא... אם זה על המחם, זה לא חם חום שהיה צולדת בו. אז אם זה לא חם חום שהיה צולדת בו, אז יש בישול אחר בישול. מה זה משנה? זה היה 40 מעלות, עשית את זה עכשיו 70 מעלות. נשארת בשבת. ולפי הבן איש חי, למשל, שבדם לא יצא, מה יעשה? אז ייקח כלי, ייקח כלי, ייקח מים חמים מהמחם בכלי יבש, וימזוג קצת תמצית, ומהכלי שני, ימזוג על התמצית. כלי שלישי. כאילו כלי שלישי מודק, הוא מותר יחד דבר למטה? ואז אין בזה משום צביעה במשקים, כן, כי מה יש לי עכשיו ביד? כלי שני, כלי שני לא מרשם. זה בישול. זה יותר מכלי שני, זה כבר עירוי מכלי שני. כלי שני זה כלי שני, זה. אני עכשיו מערב מכלי שני לכלי שלישי. זה יותר חלש מאשר כלי שני. יש הבדל, אבל... רבותיי, איך אתה לוקח מכלי ראשון? יש לך כוס נקייה עכשיו. יש שם שקיק תה או אין? יש. אז אל תערה עליו. אחרי זה. אחרי ששפכת לתוך המים. אבל אם אני מערב כשהמים יוצא מכלי ראשון, הוא כבר הופך להיות כלי שני. אבל זה מחלוקת אמרנו. זה מחלוקת לא יצאנו. יש אומרים שהעירוי... הוא כמו כלי ראשון. יש אומרים שכשאתה מערה זה מבשל. אז בשביל זה אנחנו לא שמים את השקית תה בתוך הכוס ומערים על השקית תה, אלא אנחנו שמים את השקית תה אחר כך.
רק מה שצריך להיזהר, הכנת בשעה טובה ומוצלחת שקית כוס תה. היה לך משובח וטעים, אתה רוצה להכין עוד שקית, עוד כוס תה. תגיד עכשיו טוב, השקית הזאת כבר התבשלה. אז אני עכשיו יערה מכלי ראשון על השקית תה הזאת, חס ושלום. השקית תה הזאת לא התבשלה, כי שמת אותה בכלי שני, וכלי שני לא מבשל. אז שוב פעם, תצטרך לקחת כלי יבש, לערות עליו מים חמים מכלי ראשון לכלי הזה, ואת השקית תה לשים אותה אחר כבוד בכלי שני, אבל לא לערות עליה מכלי ראשון. אם היא הייתה מבושלת כבר, בישול ממש, אז אין בעיה, תשפוך עליה גם מכלי ראשון, מכלי ראשון, אין שום בעיה. אבל היא לא מבושלת, בשבת השתמשת איתה בכלי שני. מה תגיד, אם היא לא מבושלת איזה חצי הצבע? אם תשים אותה בכוס מים קרים, היא תוציא צבע. אמרנו שמותר. מה מותר? לערות מכלי ראשון לכלי שני. לערות מכלי ראשון לכלי שני, כשאין בכוס, כן, בכוס שקית תה. כשיש בכוס שקית תה, לא מערים מהמחם על השקית תה. רגע, אם זה רק נוזל, אפשר להראות את אותו? גם לא. אז תקוף, לשפוך את הנוזל אחרי ששפרת מהמחם? כן. אמנם, יש, אמנם יש הלכה שאתה תא גבר. לא, אתה אני אומר שאתה תא גבר, כשמה שלמטה זה יותר הרבה ממה שאתה הולך לשים. אז אני אומר, לעולם אתה לא תבשל את זה. אבל זה מה שקורה. אבל, לא, אבל, תשמע רגע, אחר כך תשאל. אבל, אם אני לוקח כוס, אם אני לוקח תמצית תה, לשם ככה טיפה, כמה שמים תמצית תה? גם המבוגרים שאוהבים כהה, אז הם מכינים תמצית כהה, שמים ככה, אתה שם ככה, נהיה לך תמצית כהה. עכשיו יש לך עוד 50% מהכוס ריק. מה גובר על מה? אתה תא גבר או עילה גבר? זה מה שאני אומר, אתה תא גבר, למשל, בן אדם הכין לעצמו כוס נס קפה. עכשיו אתה בא, כוס, ככה, כוס מלאה, 3/4 מלא. אתה טועם, קצת קר או יתקרר, אתה רוצה קצת לחמם. אתה תשפוך על זה עכשיו מים חמים, מהמחם לפה, מותר. מה תגיד? אה, מבשל בשבת, אני לא מבשל. מה בישלתי? אתה טעה גבר, יש פה 50% מהכוס מלא מים קרים. לעולם זה לא יתבשל. כמה בטיל. אבל אם רבע, מה זה, 10% מהכוס מלא. תגיד לי, אתה טעה גבר, יש לי כזה מים קצת? לעולם זה לא יתבשל, אין כזה דבר. זה העילה הגבר. ואתה אני אומר את הטעה גבר, כשהרוב... הוא מלא מים. הרוב גובר, לא משנה. כשיהיה חצי חצי, אז מה נגיד, אתה או עילה? כן, אני לא מלך כמילה. אבל כשאתה מוזר, אתה מלא 3/4, הוא מוסיף על זה את התמצית. אתה גם מבשל, אתה גם מבשל. אבל כשאני מתעסק רק בכלי שני, וכלי שני לא מבשל. מזגתי מהמחם לתוך הכוס, הכוס היא כבר נקראת מים שם, הכלי שני. כלי שני לא מבשל. אמן. אף שאני פותח את המחם בעוד כמה מים יש מותר לי להחזיר אותו, נכון? כן. מה, בגלל הצינור? בפרשת השבוע קראנו, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם ואזכור את בריתי. וגם אני שמעתי, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, וגם אני שמעתי, יש עוד מישהו ששמע, למה הייתה הפגנה שמישהו עשה, משה רבנו אמר היה עצרת תפילה, עצרת התעוררות, והתפללו שם על הגלות הקשה שהיו 210 שנה במצרים,
שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבדים אותם, מה היה שם? כתוב, החתם סופר, נכנס אליו פעם בן אדם, ואז אמר לו שהוא נמצא במצב קשה, הוא היה סוחר, הוא אמר לו שהוא נמצא במצב קשה מאוד, אומר לו, כבוד הרב, הצילו כי הגיעו מים עד נפש. אז אומר לו, בוא ניתן לך עצה שהתורה אמרה. אמר לו, מה עצה שהתורה אמרה? אני מוכן למזומן. אמר לו, תשמע, כתוב, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל. מה זה וגם? אמר לו, הקדוש ברוך הוא ראה שעם ישראל שם למטה, הם מאזינים אחד לאחד למה שהשני צריך, אחד מהם עוזר לשני. אמרה, אתם שומעים אחד לשני? אתם שומעים אחד את הנעקה של השני, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל. אומר לו, כבוד הרב, תשמע, אני עכשיו במצב מתחת הבלטות, אין לי כלום, שקל על הנשמה, תן לי קודם להתאושש קצת מהמצב שלי, אחר כך אני אעזור לו. אמר לו, לא, לא, כשהם היו במצרים, מה היה להם? כתוב שכשוידבר משה אל בני ישראל, וידבר השם אל בני, לצוות את בני ישראל, כתוב בירושלמי, שהקדוש ברוך הוא, במסכת ראש השנה, שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה, על שילוח עבדים. אמר לו, לך תצווה את עם ישראל על שחרור עבדים. מה זה שחרור עבדים? אתם יודעים, עוד כמה שנים, אתם תצאו ממצרים, יהיה לכם, יהיה דין של עבד עברי, יהודי שנמכר לעבד, שש שנים יעבוד, בשביעי יצא לחופשי חינם, יש לכם דין של שילוח עבדים. טוב, מה זה קשור לעכשיו? עכשיו אנחנו נמצאים תחת השוטים והמגלבים של השוטרים המצריים. תעזב אותנו עכשיו. תן לנו עכשיו קודם להשתחרר מהעול, נגיע להר סיני, תן לנו 613 מצוות, נגיד לכם גם נעשה ונשמע. אבל מה זה קשור עכשיו? כתוב במשך חוכמה, דבר מעניין. כתוב שהיהודים, היהודים שהם היו במעמד מכובד, יהודים העשירים, אז היה להם כמו עבדים, גם כן יהודים, אבל הם היו משרתים שלהם. היהודי היה צריך לעשות 600 לבנים, הוא היה אומר לעבד שלו, היהודי, טוב, תעשה אתה היום 600 עבדים. אין, לא נותנים, תבן אין ניתן לעבדיך, לך תקושש קש לתבן, אתה צריך לעשות לי היום 600 לבנים, ואם לא, שמים אותך בתור בלוק. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לפני שהם רוצים שאני אשחרר אותם, שישחררו הם את העבדים שלהם, שהם ירחמו על העבדים שלהם, אז אני ארחם עליהם. כל המרחם על הבריאות, מרחמים עליו מן השמיים. אתה רוצה שרחמו עליך? תרחם אותה על השני. ובשביל זה כתוב בתנא דבליהו, שכשעם ישראל רצו להיגאל ממצרים, אז הם נשבעו לעשות חסד אחד עם השני. מה העניין? עשו חסד אחד עם השני, תדע לך. אתה עושה חסד, גם הקדוש ברוך הוא יעשה חסד. יש איזה אדמור אחד בירושלים, הרבי מזלוטשוב, הוא סיפר, הוא ניצול שואה. הוא סיפר שהוא היה בשואה, והוא הגיע פעם אחת, איזה יום אחד, הם היו מקבלים, גבר היה מקבל איזה פרוסת לחם יבשה, ליום. אחרי עבודת פרך, אנשים היו גובעים ברעב, אנשים היו מתים מעבודת פרך. הוא קיבל איזה פרוסת לחם קטנה, הוא הגיע, בסוף היום הגיע לתא שלו, הם היו שנים על דרגשי עץ ככה, אחד, שתיים, שלוש, אחד מעל השני, הוא הגיע בסוף היום, חצי מעולף, בא לאכול ככה לשבור את הצום, הוא רואה את החבר שלו, שם מעל הזה, שכבר עוד מעט הוא הולך לנפוח את נשמתו. במילים האחרונות ככה הוא אומר לו, בכוחות האחרונים, יש לך איזה פרוסת לחם לתת לי, אני עומד למות. הוא לא יודע מה לעשות, לתת לו את שלי, הוא ימות. הוא לא חשב, אמר לו כך, נתן לו, הוא התנפל על החתיכת לחם הזאת ככה. אומר לו, שהשם יעזור לך, שאתה תצליח לשרוד את המלחמה. שתצליח לצאת בשלום מהמלחמה פה. הוא אומר, הוא רק נתן לו את הפרוסת לחם, הלך לשכב על הדרגה שלו, והוא הרגיש איך הנשמה שלו מתחילה לצאת. הוא התפתל מכאבים, איסורים של רעב. הרעב הציק לו. הוא הרגיש, ריבונו של העולם, תעמוד לי אותה הברכה שברך אותי היהודי הזה. הוא ברך אותי שאני אשרוד. הוא אומר, נכנס לשם הקאפו, היו שם הקאפויים, הם היו יהודים, אבל הם היו משתפי פעולה עם הגרמנים. הם היו מתאכזרים עליהם, מרביצים להם. הקאפו ראה אותו ככה שהוא מתפתל, אז הוא שאל אותו, מה קרה לך? אז הוא אמר לו, אני גובע מרעב. הוא
הוא הוציא שקית של קוביות סוכר, הקאפו הזה, אמר לו כך שיהיה לך. שקית של קוביות, לא אחת. הוא אומר, זה אוצר של יהלומים, זה שווה המון. בתנאים של אז, הוא שם לעצמו, הוא היה שומר את זה בכיס, כל פעם שהיה מרגיש שהוא מאבד אנרגיה, שהוא כבר באפיסת כוחות, לוקח קוביית סוכר עד שזה נגמר לו, הוא שרד את המלחמה. במה הוא שרד? אני עזרתי לשני. כשלא יכלתי, כשאתה יכול זה לא חוכמה. אתם מכירים את הוורד שאומר הרבי מקוצק על רדנצר, כתוב שבא המלאך והיכה אותו על פיו. ואם לא היה המלאך מכה אותו על פיו, אז הוא היה מכהה את השירים שדוד המלך היה אומר. זאת אומרת, כל מה שדוד המלך אמר, כל השירות והתשבחות שדוד אמר, זה כעין וכאפס לעומת השירה של רדנצר אמר. אז בא המלאך, נתן לו כזאת הסתירה על פי, שוק, ואז הוא שתק. אז שאל הרבי מקוצק, אני לא מבין. אם באמת השירה שלו חשובה, אז תן לו שימשיך לשיר. מה, אבל יהיה איזה קיטרוג על דוד המלך? איפה הזכות הבחירה? מה אתה שותם? סותם פיות לאנשים וזהו? אם באמת הוא שר, שימשיך לשיר. תן לו את הזכות. אומר הרבי מקוצק, הוא אומר, כשבא המלאך ונתן לו סתירה על הפנים, הוא רוצה להגיד לו, קיבלת סתירה, עכשיו תמשיך לשיר, בוא נראה אותך. אתה שר את הכל זמן שאתה לא מקבל סתירות. דוד המלך אבל שר גם כשהוא קיבל סתירות. גם כשהוא הסתתר במערה, הקדוש ברוך הוא משיח אותו למלך, אומר לו, אתה מלך, שאול רודף אחריו, היה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רגע, אתה שמת אותי למלך, נכון? מה אני צריך להיות נרדף? אני מלך, והוא עבד, והוא רוצה להרוג אותי. דוד המלך לא עזר, מזכיר לדוד, ביותו במערה תפילה, כולי לשם עזרה, כולי לשם חנן, אשפוך לכל נפשי, עשה הכל. בשביל, רק להודות לקדוש ברוך הוא. דוד קיבל סתירות והודה לקדוש ברוך הוא, אתה קיבלת סתירה ושתקת. זה ההבדל בינך לבין דוד המלך. נבוכדנצר שר רק כשכיף, רק כשהוא יכול לשיר. בואו נראה אותך כשאתה שר, גם כשאתה לא יכול. זה היה הרבותא, זה היה הגדולה של עם ישראל, בזמן שהם יצאו ממצרים. וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל, גם אני שמעתי. אם הם שומעים את הנעקה של אחד מהם, אז גם אני אשמע. וזה סגולה, בן אדם שרוצה חסד ורחמים, אז שיתה כתף ויתה שכם. מוריי ורבותיי, אני... כולם יודעים שזה לא מנהגי, זה לא ההרגל שלי שאני מדבר על דברים כאלו, אבל יש כאן העניין של הכרת הטוב, שכל מי שקשור גם למושב, גם לשיעור ולאזור פה, אז הוא צריך להכיר הכרת הטוב למוסדות של הישיבה. וברוך השם, המוסדות של הישיבה, מאז שהרב מורחמי עליו השלום הקים אותם בדם וביזע, וברוך השם, קמו ופרחו ושגשגו, אשר לא יאומן קרה. תראו, זה מי שמסתכל על ההיסטוריה, כמה קשיים וכמה ניסיונות של... היצר רע עושה הכל, השטן עושה הכל בשביל נגד מקום של תורה. וברוך השם, הם הקרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. ברוך השם, המקום קם ופורח ומשגשג. וברוך השם, יש גם את הישיבה הקטנה, יש גם את הקולג של האברכים, והרב חננאל, שיהיה בריא, שיאריך ימים ושנים, משכמו ומעלה, שקדן גדול. אני זוכר שכשהייתי עוד חתן, עוד לפני החתונה שלי, אז אמר לי, חמי, לך לרב חננאל, הוא צריך למסור את הספרייה שלו, הוא מחליף ספרייה. אז אני זוכר עוד, הלכתי אליו בבית, הוא לא היה בבית, אבל ראיתי ככה את הפינת לימוד שלו, הוא לא יודע את מה שאני מספר לכם, אבל ראיתי ככה את הפינת לימוד שלו, איך הכל ככה, מלא בספרים, עם דפים, זה כנראה, זה ניכר היה שהוא ככה עכשיו היה עסוק להגיד שיעור, יצא להגיד שיעור. אני באתי, לקחתי את הספרייה והלכתי, אבל הוא, שהזמן שלו יקר לו, שקדן, שיושב ולומד, ועם כל זה, ייתה את שכמו בשביל לקחת את העול הזה, זה עול כבד, בפרט בחודשים האחרונים, בשנה האחרונה, אנחנו לא יודעים, אבל מי שמנהל את המוסדות, אנשים האלו של ראשי כוללים, נמצאים השכם והערב בבתים של גדולי ישראל, אומרים, רבותיי, הגיעו מים עד נפש. וגם אני שמעתי, כל מי שיתה כתף, תראו לכם, זה הבטחה, זה מרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. יש לנו זכות, זה לא חובה, זה זכות שלנו. מי שלוקח את הזכות הזאת להיות שותף בהחזקה של התורה, זה זכות שכולה נטו. הגמרא אומרת על רבי יוחנן, שפעם באו אליו, לקח איזה סכום כסף מהקרובי משפחה שלו. לימים הם היו צריכים ללכת, היו צריכים לשלם מס בשביל המלך. אז כשהם חזרו,
רבי יוחנן אמר להם, אני ידעתי שאתם צריכים לשלם שם. אמרו לו, נו, אז למה לא אמרת לנו? היינו נותנים לך. אמר להם, ידעתי שאתם לא תיתנו לי. אבל כסף שאדם נותן בשביל צדקה, אז זה יחסוך ממנו. לא יצטרך לשלם לא על רדיאטור לאוטו, ולא יצטרך לשלם על תיקון של מכונת כביסה, ולא יצטרך לשלם. זהו, אתה כבר רוצה את הכסף הזה. יצא, יצא, זהו. וגם הרווחת את המצווה שלך, זכית, בתל של תורה שמחייהו. אז יש לנו את ההכרת הטוב הזאת בשביל המוסדות. הנה יום ההילולה של רבי רחמים חיים חוליטה עליו השלום, שהזכות שלו עדיין חופפת פה, עדיין מגנה ושוחחת על, על בני המושב. יום ההילולה קרב ובא. כל מי שיכול, מי שחלש יאמר גיבור אני, גם מי שאין לו מה שאין לו, ייתן והקדוש ברוך הוא ירוויח לו וייתן לו כפל כפליים ממה שהוא נותן. לקחת ולהשתתף כעין יפה, כמה שאני לא מדרכי, אבל זה הכרת הטוב. הכרת הטוב למושב, הכרת הטוב לכל מי שבאמת יש לו ליבו חם ומבין, תראו, שיעורי תורה, ברוך השם יש, הרב חננאל שיהיה בריא, יש שיעור תורה, הולך, לא עושה חשבון, על חשבון הבית שלו, על חשבון הילדים, האישה, חוזר בשעות מאוחרות לבית, בא, קשור, נותן, בלי לעשות חשבון. אנחנו הכרת הטוב שלנו, בלירות הקטנות שלנו, הפרוטות הקלות האלו, לתת את ה... הנה, אנחנו גם כן שותפים בכל המפעל הגדול הזה, ומי ששותף, יש לו חלק בכל השותף הגדול הזה. כמו שהיום אומר רב שלמה זמן הירבך, אחד שיש לו בכור, אבל צריך לתת, נולד לו פטר רחם, צריך לתת את הכבש הזה, או החמור הזה, צריך לבדות אותו, כמו פרשת שבוע. אבל אם שותף איתו גוי, 99% החמור שלו, אחוז אחד של הגוי הוא פטור, ותרחם, זה לא שלו, זה לא רק של, זה לא רק שלך, זה גם של הגוי. כמה אנחנו נותנים? אחוז אחד ניתן, אבל זה אחוז אחד ממה שאנחנו יכולים לתת. אנחנו שותפים בכל המפעל הזה, מעלה עליו הכתוב, כאילו אנחנו שותפים בכל ה-99%. אנחנו שותפים. המרבה והממעיט, מה שהוא יכול, ניתן. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד ואחד, ירבה, ייתן לך כלבביך וכל עצתך ימלא, בעזרת השם, תקעו לאושר, לעושר, לבריאות ולנחת מכל יצא חרציכם, בטוב ובנעמים, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ורבי חנניה בבקשה אומר. מי שרוצה עכשיו, יכול לתת לרב ישראל. מי שרוצה בהילולה במשך השבוע הקרוב, רק שלא יהיה שיח, אתם יודעים שיש שיח בין תפילין של יד ושל ראש. ואדם רוצה לתת, אבל הראש כבר טוב, מחר זה כבר, על זה היו חוזרים מערכי המלחמה. ברוך אדוני לעולם, אמן ורבי חנניה בבקשה אומר.